התאנים של מירי מוכרות לכל. בעונה מירי מביאה מהן לכל מקום. הן מתוקות, טעימות ואהובות. אבל מירי נתקלה השנה בבעיה שהצליחה לימוד פרק בחקלאות. הנה, עם זה אני נלחמת. באה יקרונית התאנה. מלחמה, מלחמה. כל שנה תוקפת חיפושית את עץ התאנה. שתלנו את התאנה כשבאנו לנווה מונוסון לפני 40 שנה. רבים מהתושבים והחברים נהנים מפריה. אני לא אוותר עליה. אני לא אוותר לחיפושית ולזחליה ולחם עד חורמה. אני הולכת עכשיו לקחת את ערכת המלחמה. דבר ראשון, אני מצטיידת בכפפות. מסתכלת על הגזע ואני מזהה. אני מזהה פה נסורת טריה וחדשה. לפי גודל הנסורת, אני יודעת אם הזחל הוא גדול או קטן. והמטרה שלי כרגע זה לתפוס את התולעת או את המחילה שלה. כרגע זה הולך די קשה, החפירה, אז אני אעבור למקום אחר. וגם אני דופקת, ולפי הצליל אני יודעת אם זה חלול או מלא. או, פה יש לי סימנים טריים לגמרי. התולעת הזאת היא ממזרה. היא אוכלת את העץ מבפנים ודוחפת את הנסורת חוצה עם הרגליים. אני פותחת, אני לא רוצה לפצוע הרבה בגזע, כי בלי גזע היא לא תחיה תאנה. אני שופכת קצת רוגור. זריקה. עוד קצת. פלסטלינה, ככה, צורה כזאת, שהיא לא תצא. היקרונית הזאת, יקרונית התאנה, החיפושית הענקית הזאת, היא באה מסודן, יבוא, שנות ה-40. ואתם יכולים לראות הרבה תאנים שפשוט התייבשו מה... פה אני מוצאת משהו. התייבשו כי הזחלים, היא מטילה עשרות ביצים, והזחלים, הן מגיעות לגודל כזה, 10 סנטימטר, שמנות, גדולות, יש להן לסתות ענקיות, והן חזקות, הן אוכלות את העץ מבפנים. הנה, תראו. תראו, תראו. וכל הקליפה מתייבשת. עץ בלי קליפה, לא יכול לחיות. פה זה כבר העץ גמור, תסתכלו. לגמרי. אוי, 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 אולי זה תולעת. וואו, כמה תולעים יש. וואי, וואי, וואי. אם הן כל כך קטנות ומלאות, כמה תולעים, עשרות תולעים, הם יגמרו את העץ, אוי ובוי לי, מה אני עושה איתם, איזה מלחמה. אני מתה, יו! כמה, יאללה, הן קטנטנות, הן רק בקעו עכשיו מהביצה. רגע, אני חייבת פה לנסות
להציל את העץ הזה. זה עץ ששתלנו לפני 40 שנה. יאללה. כמה, כמה. קשה לי להאמין שאני אנצח במלחמה הזאת. אני פשוט לא יודעת מה לעשות. אני לא אתן לעץ הזה למות. אני חייבת לנצח אותם. עם זה אני נלחמת.